גלובס, יוצרים ערך. ברוכים הבאים לנתון בשבוע, הפודקאסט החדש מבית גלובס בשיתוף מומחי בנק לאומי. בכל פרק נשים את הזרקור על נתון אחד שכדאי לכם לשים לב אליו. נבין מה גרם לו לזנק או לצנוח, מי הכוחות שפועלים מאחורי הקלעים, ובעיקר מה זה אומר על הכסף שלכם. מתחילים. איתנו יניב בר, ראש תחום כלכלה בבנק לאומי. שלום יניב. אהלן, מה נשמע? בסדר גמור. אז בקרוב בארצות הברית צפויה לנו החלטת ריבית. מה צפוי לנו לקראת ההחלטה? אוקיי, אז ההחלטה באמת ב-16 בספטמבר. ככה היו תנודות לגבי ציפיות השווקים בנוגע להחלטה בשבועות האחרונים. אחרי ההחלטה האחרונה של הפד בחודש יולי, השווקים תמחרו הפחתה כמעט ב-100% בספטמבר. אבל מאז קרו כמה דברים. קודם כל נכנסו נתונים כלכליים, נתונים חשובים שמשפיעים על החלטת ה-FOMC, בעצם החלטת הריבית של הפד. אז קודם כל מצד האינפלציה, אנחנו ראינו את מדדי ה-CPI וה-PPI, מדד המחירים לצרכן וליצרן, מתמתנים, הקצב השנתי מתמתן, סך הכל התמונה היא של אינפלציה שמתחילה תהליך של התכנסות אל עבר היעד, וכשמסתכלים על הנתונים האלה של ה-CPI וה-PPI, זה נותן לנו רמז לגבי מה צפוי במדד שעד כה לפחות הוא המדד המועדף על ידי הפד, שזה ה-PCE, מדד מחירי הצריכה הפרטית, וכשלוקחים בחשבון את שני הנתונים האלה, אז ביולי נראה שגם ה-PCE צפוי להתמתן, או ללכת ככה בדרך המועדפת מצד הפד. כן, רק נגיד מילה, זה לא אומר שאין סיכוני אינפלציה. אנחנו שומעים את חברי ה-FOMC, חברים כאלה ואחרים שכן מציינים, ראינו את זה גם בפרוטוקול, מציינים את זה שסיכוני האינפלציה עדיין משמעותיים. אני רק אגיד על זה שתי מילים, הרכיבים שבמידה רבה הביאו להאצת האינפלציה בשבועות, חודשים האחרונים, זה רכיב סעיף האנרגיה במדד ה-CPI, והסעיף שקשור למוצרים שקשורים בהשקעות AI, רכיבים כאלה ואחרים. אז הסעיף של ה-AI עדיין במגמת עלייה, הרכיב של האנרגיה קצת התמתן לאחרונה, אבל ככל שהסיכונים הגיאופוליטיים יימשכו, והמערכה במזרח התיכון לא תסתיים, אז אנחנו עלולים לראות מחדש האצה בסעיף הזה. טראמפ החזיר לשולחן גם את נושא המכסים, זאת אומרת הסיכונים עדיין כאן, למרות שהנתונים מראים שהאינפלציה מתכנסת, ולכן זה משהו שהפחית במידה מסוימת את הציפיות להפחתת ריבית בספטמבר. כלומר בעצם ל-AI יש איזשהו אלמנט שהוא אומר מחמם במרכאות את השווקים, יש לו יכולת אפילו אינפלציונית, התרגלנו לזה שזה הנפט שהוא עושה צרות. נכון, בטווח הקצר, קודם כל צריך להגיד שנושא ה-AI הוא בבחינה של כולם וגם בבחינה של הפד. וורש, היושב ראש החדש, כשנכנס הקים מספר צוותים לבחינה, בין היתר יש צוות שבוחן את השפעות ה-AI. נראה שבטווח הקצר ל-AI יש השפעות אינפלציוניות, כיוון שיש בום וגל מאוד רציני של השקעות, ולכן ביקוש מאוד גבוה לרכיבים כאלה ואחרים שמייצר עליות מחירים. בטווח הבינוני ארוך אנחנו צפויים לראות מהלך שהוא דיסאינפלציוני, לא בטוח שזה יהיה מהלך דפלציוני, אבל זה כן מהלך שממתן עליות באינפלציה, עם ההתייעלות, שיפור בפריון וכולי, הוזלת עלויות, זה משהו שכן צפוי לקרות. עוד רק אני אגיד, נשנים מהבחינה של ראיית השווקים, מעבר לנושא האינפלציה, יש גם את נושא שוק העבודה. לפד, בניגוד לבנק ישראל למשל, יש מנדט כפול, גם אינפלציה וגם תעסוקה. כשמסתכלים על נתוני התעסוקה של חודש יולי, בסך הכל יש נתון שהפתיע מעט על הצד השלילי, כלומר, כן, לא תומך בהעלאת ריבית נכון לעכשיו, זה גם תוספת המשרות שהייתה חלשה מהציפיות, גם שיעור האבטלה שאומנם ירד, אבל בגלל ירידה בשיעור ההשתתפות בכוח העבודה, התמונה היא ככה די, אפשר להגיד, לא על הצד החיובי, ולכן זה עוד נתון שככה הפחית מאוד את הציפיות. אז מה הציפיות כרגע פחות או יותר במצב הנוכחי? כל השווקים צפו, כמו שאמרתי קודם, מיד אחרי יולי, ב-100% העלאה בספטמבר, כעת הציפיות הן סביב 30%. להחלטה הקרובה, אבל יחד עם זאת, השווקים צופים העלאה מלאה עד סוף שנת 26, והעלאה נוספת במהלך שנת 27. זאת אומרת, מבחינת השווקים, העלאות הריבית לא ירדו מהשולחן. ראינו גם את הפרוטוקול שאומר שגם חברי ה-FOMC הם פחות או יותר באותו ראש,
אבל ההחלטה הקרובה אלה ההסתברויות. אוקיי, אז מהריבית עצמה בוא נעבור קצת לתשואות האג"ח של ממשלת ארצות הברית, גם שם היו לנו לא מעט דרמות בתקופה האחרונה. אפשר להגיד שזה הסיפור בימים אלה. קודם כל צריך להבין שכשהשווקים מפחיתים את הציפיות שלהם לגבי העלאת ריבית, כלומר הם צופים תוואי ריבית מתון יותר, זה משתנה שיש לו השפעה על כל עקום התשואות. הוא משפיע יותר על החלק הקצר, אבל הוא משפיע גם על החלק הארוך. בדרך כלל מה שאנחנו רואים, כשציפיות השווקים להעלאת ריבית מתמתנות, כל העקום יורד, הוא יורד יותר חזק בחלק הקצר, אבל גם החלק הארוך מגיב. מה שאנחנו ראינו בשבועות האחרונים, בעת הנוכחית, זה שהחלק הקצר באמת מגיב ויורד, אבל החלק הארוך לא רק שלא יורד, אלא אפילו ממשיך לעלות. וזה משקף מספר גורמים, שבגדול אומרים שהסיכון עלה. הסיכון להחזקה של חוב ממשלתי, במקרה הזה חוב ממשלתי של ממשלת ארצות הברית, עלה. אנחנו רואים את זה במונח שנקרא term premium, בעצם פרמיית הטווח או פרמיית הזמן, שמהווה בעצם את השיקוף של השווקים לגבי הסיכון בהחזקת אותה איגרת חוב, הסיכון לחדלות פירעון מצד הממשלה. אף אחד לא חושב שממשלת ארצות הברית תפשוט רגל, אבל השווקים כן דורשים פיצוי גבוה יותר על החזקה של איגרות חוב לטווחי זמן ארוכים 10 ומעלה. וזה נובע מהחוב הגבוה, אפשר להגיד בראש ובראשונה, מהחובות הממשלתיים המאוד גבוהים בכלכלות גדולות רבות בעולם, אם זה באירופה, אם זה בארצות הברית, כמובן ביפן, וזה כמובן מייצר חששות להצפה של איגרות חוב, כן? כי ככל שהחוב עולה, אז הממשלה תידרש להנפיק עוד ועוד איגרות חוב. זה יגדיל היצע, יוריד מחיר, יעלה תשואה, זה דבר אחד. דבר שני, אפשר לבוא ולטעון, הסיכון הזה היה קיים עוד קודם. מה קרה שפתאום זה ככה התעורר? כן. אני חושב שהסיכון הזה פוגש עכשיו פד ששם על השולחן בעצם את חוסר הבהירות, את חוסר הוודאות, את הרצון שלו לא לשקף לשווקים מה הוא מתכנן. וזה בניגוד מוחלט מהיושב ראש הקודם פאוול, שממש לקח את השווקים יד ביד, ולכן השווקים היה במה להאחז לפחות, אבל עכשיו גם את זה אין לשווקים. גם יש חוסר בהירות מצד מדיניות הפד, גם החובות הממשלתיים הגבוהים, גם תחרות בכלל על החיסכון במשק האמריקאי מצד חברות שמשקיעות ב-AI. ההשקעות ב-AI דורשות הרבה מאוד הון, והגיוסים עכשיו הם גיוסי חוב גם מצד החברות האלה. כלומר, יש גם תחרות על החוב הממשלתי. מה שהיה נתפס קודם כנכס לא מסוכן, עכשיו יש נכסים נוספים שנכנסים לתמונה, גם מצד ממשלות נוספות. צריך להוסיף פה גם את מה שקורה במדינות אחרות, אולי בראשן יפן. יפן עוברת תהליך של נורמליזציה מוניטרית. במסגרת התהליך הזה יש בין היתר הגנה על המטבע. כשמגנים על המטבע, מוכרים נכסים אחרים במטבעות אחרים. ליפן, לממשלת יפן, יש הרבה מאוד איגרות חוב של ממשלת ארצות הברית. ולכן ממשלת יפן או הבנק המרכזי ביפן נאלצים למכור את הנכסים האלה, וזה מוסיף עוד איגרות חוב להיצע גם ככה גדול שקיים, ולכן זה עוד משהו שלוחץ את התשואות כלפי מעלה. תופעה שאנחנו רואים לא רק בארצות הברית כמו שאמרתי, גם בכלכלות אחרות, בעיקר כלכלות שיש להם מה שנקרא מוטות יותר לכיוון של החובות הגבוהים, ואנחנו צפויים לראות את התהליך הזה כפי הנראה נמשך, במידה זו או אחרת. ראינו את הניסיון של שר האוצר האמריקאי, של משרד האוצר האמריקאי, לנסות לטפל בעניין, עם ההכרזה על הגדלת הרכישות החוזרות שבחלק הארוך, תוך הנפקות. הן משמעותיות הרכישות האלה? זה סכומים... סכומים שהם מאוד קטנים ביחס להיקפי החוב, סכומים מאוד קטנים, ולכן זה גם לא עשה כל כך, לא היה לזה כל כך אפקט, כן? ראינו באמת איזושהי תגובה בימים שאחרי, אבל מיד אחר כך שוב חזרה למגמה שהייתה קודם לכן, כי זה פלסטר. בסוף אתה לא יכול לטפל בבעיה הזאת בפלסטר זמני. אם רוצים באמת לטפל, צריך לשדר לציבור שהולכים לעשות מהלכים שיצמצמו את הגירעון העצום של ממשלת ארצות הברית, שצפוי להישאר סביב 6-7% תוצר גם בשנים הבאות. בכסף זה המון, ולכן צריך לעשות כאן טיפול שישכנע את השווקים שהממשלה נכנסת לתמונה. חשוב רק להגיד שאין כרגע משבר בשוק האג"ח. כן. המדדים אחרי העליות, גם אם מסתכלים על התשואה, גם על הטרם פרימיום וכולי, היינו שם כבר. כן. מזל שאנחנו נכנסים לחודש ספטמבר, אוקטובר, חודשים מאוד רגועים בשווקי ההון בוול סטריט. גם אוגוסט היסטורית. כן, גם, כן.
אבל ראינו מה שקרה. כן. אז בואו נעבור קצת מצוות האג"ח בחו"ל, אלינו בארץ, מה, יש להגיד משהו מעניין על מה שקורה אצלנו? אז קודם כל נגיד שהתשואות הארוכות בישראל הגיבו במידה מסוימת, צריך להגיד שיש מתאם חזק יחסית בין התשואות בחו"ל לתשואות בישראל, בדגש על התשואות במשק האמריקאי. ככה שהאירוע הזה כן חלחל במידה מסוימת גם לישראל, אבל בעוצמה הרבה יותר פחותה בהשוואה למה שראינו בעולם. זה לא שישראל לא מתמודדת עם בעיה או עם אתגר פיסקלי, כן. אבל הגורמים המקומיים, בין היתר סייקל הפוך בריבית הבנק המרכזי בהשוואה לעולם, ישראל מהלך הפחתות הריבית עדיין לא הסתיים, והנגיד ציין את זה, כמה שהסייקל הוא עדיין הפוך, אז זה משהו שמשפיע ומשמר עקום מתון יותר בהשוואה לעולם. אז ראינו את התשואה העולה, אבל במידה הרבה יותר פחותה, וכאמור הרבה מזה קשור במדיניות הצפויה של בנק ישראל. עד כמה העולם עלול לצנן את הנגיד שלנו לדעתך? זה יכול... תראה, הנגיד מושפע מהעולם, כן. אבל הנגיד גם ציין בהחלטות קודמות את זה שבאמת בישראל, לאור הנסיבות המאוד מיוחדות של המשק הישראלי, המשק שנמצא במלחמה ארוכה, כבר כמה שנים, כן. משק שהאינפלציה בו לחלוטין ביד, אפילו נמוכה ממרכז היד, תכף ניגע בזה, משק עם מטבע חזק שמשמר סביבת אינפלציה מתונה, וצורך כמובן בתמיכה בפעילות, על אף נתוני הצמיחה החזקים שהיו ברבעון השני, כל זה ביחד מייצר משק שמתנהל אחרת כרגע מהעולם. כן, כן. זה היו תקופות כאלה, לא תמיד הריבית בישראל הלכה יד ביד עם הריבית בעולם. כן. ראינו תקופות כאלה רק בסוף העשור הקודם. כן. ראינו תקופות כאלה, ואם ניגע בהחלטת הריבית, אז המנדט היחיד של בנק ישראל זה יציבות מחירים, כן. ובהקשר הזה האינפלציה ביולי ירדה ל-1.5%, שזה הנתון הנמוך ביותר מזה שנים, נמצא נמוך ממרכז יעד יציבות המחירים, כלומר כשמסתכלים על התפתחות האינפלציה במבט לאחור, האינפלציה נמצאת במקום שמאפשר לבנק ישראל להפחית ריבית. כן. כשמסתכלים קדימה, אז אם ניקח את ציפיות השווקים שנה קדימה, נתון האחרון שפורסם על ידי בנק ישראל, מבחינת ציפיות האינפלציה, נתון של 1.4, זאת אומרת עדיין השווקים צופים סביבת אינפלציה מתונה, יחד עם זאת החזאים, כולל אותנו, אנחנו צופים שהקצב השנתי יעלה בחודשים הקרובים, ויתקרב, יעלה, בוא נגיד יהיה בסביבה של מרכז יעד יציבות המחירים, בסביבה של 2%, כלומר אמנם יעלה מהסביבה הנוכחית, אבל עדיין יישאר במקום כזה שמאפשר לבנק ישראל להפחית ריבית. כמובן שיש סיכונים אינפלציוניים, הסיכון הראשי, הסיכון הגיאופוליטי, כן. תהיה התחממות, ישראל שוב תיגרר למלחמה, או תהיה במצב של הסלמה ביטחונית, עלויות כבדות. מאוד יכול להיות, שוב, אנחנו מכירים את העלויות הישירות של מחירי הדלק ומחירי הטיסות וכו', אבל יש גם כמובן רכיבים אחרים, שעלולים להיות מושפעים מכך, כן. אז יש סיכונים, אבל כרגע מבחינת התפתחות האינפלציה, המצב מאפשר. תוסיף לזה את המטבע, מטבע נשאר חזק, מטבע שומר על עוצמתו, זה מייצר תמיכה כלפי מטה באינפלציה, וגם צריך להגיד, נושאים שדיברנו עליהם בעבר, כשמסתכלים על תקופות של התערבות בשוק המטח של בנק ישראל בעבר, בתקופות האלה ריבית בנק ישראל הייתה ברמה מאוד נמוכה, רוב הזמן הייתה ברמה אפסית. כשמסתכלים על הריבית הריאלית, שזה ריבית בנק ישראל בניקוי ציפיות אינפלציה, כן. הריבית הריאלית הייתה שלילית ברוב תקופות ההתערבות המשמעותיות של בנק ישראל בשוק המטח. כלומר, בנק ישראל פונה לכלי המוניטרי של התערבות בשוק המטח אחרי שהוא מיצה, בדרך כלל ככה זה היה בעבר, את כלי הריבית. כן. ראינו בעת הנוכחית שבנק ישראל התערב נקודתית במאי וביוני בשוק המטח, במקביל לתהליך הפחתת ריבית. ככל שאנחנו מנתחים את התמונה, בנק ישראל, כדי שתהיה לו את האפשרות והחופש להתערב בשוק המטח, וממש להשתמש בזה ככלי מדיניות, זה צריך לעבור במקביל להמשך הפחתות הריבית. כן. עכשיו, אם נגיד על זה עוד מילה, כשמסתכלים על הישיבות, מועדי ההחלטות הקרובות של בנק ישראל, כן. יש את ההחלטה של 1.9, ויש אחר כך עוד 2 החלטות באוקטובר ובנובמבר. במקביל, חטיבת המחקר של בנק ישראל עדכנה ביולי את התחזית שלה לצפי ריבית של 3% באמצע 27. וואו. הנגיד דיבר על זה, ומהדברים שלו עלה שהתחזית הזו בעיניו היא סבירה לחלוטין. עכשיו, אם אתה כבנק מרכזי רוצה להגיע לריבית יש לך שאיפה כזו, להגיע לריבית של 3% באמצע 27, כן. אתה צריך להתחיל
להגיע לשם. אם אתה מסתכל היום על אפיקים שקליים מול צמודי מדד, יש איזשהו משהו שמקבל עדיפות לנוכח מה ש... בישראל אנחנו לא רואים פערים משמעותיים. כן, לא, איזשהו דרמה. אין דרמה. כן, אוקיי, בסדר גמור. תודה רבה. תודה רבה. עד כאן פרק נוסף של נתון בשבוע. יאללה ביי. גלובס, יוצרים ערך.